בין התנחלויות פצאל לתומר שבבקעה נמצא הכפר הפלסטיני פסאל. כל מה שבמפה בגווני תכלת הוא שטח שיפוט של התנחלויות, אזור C. פסאל, יישוב פלסטיני, נמצא במובלט באזור B, בשליטה אזרחית פלסטינית, אך בפריפריה שלו בשטח C מתגוררים בדואים שסובלים מהריסות וממצוקת מים. שביולי האחרון, שכמו שאומרים בקעת הירדן, זה חום שמגיע ל-50 מעלות, היה הריסה של בעצם בלי התראה, שהתושבים נשארו כאן ללא קורת גג, גרו כאן מתחת לעץ הזה, משפחה אחת. שמדינת ישראל עושה כל מאמץ לנקות את שטחי C מהאוכלוסייה המקומית, ולקבל שטח כמה שיותר נקי פשוט מפלסטינים. כדי להצדיק את פינוי הפלסטינים משטחי C, מכריזה המדינה כשיטה, שהאזור המיועד הינו שטח אש או שמורת טבע או אתר ארכיאולוגי. תושבי פסאל זכו בתירוץ של אתר ארכיאולוגי, ועל כן נגזר עליהם לפנות את המקום. אבל כל השטח הרחב הזה, קוטר של בערך 3 קילומטרים רבועים, הוכרז כאתר ארכיאולוגי. יש כאן מרחב שלם שהוא פתוח ואין שום סיבה שהם לא יחיו כאן מלבד הסיבה הזאת. זה לא מפריע לשום אתר ארכיאולוגי. ונוצאת הארכיאולוג שהוכיח לי אחרת, האתר נמצא שם, אנחנו מכירים את זה, אני גר בירושלים עם מלא אתרים ארכיאולוגיים מסביבי ועדיין אף אחד לא מפנה אותי מהבית שלי, ואין סיבה שכאן זה יקרה. ביום שבת הגיעו ישראלים ובינלאומיים להפגין סולידריות עם מצוקת המים ממנה סובלים התושבים הבדואים ולסייע בהקמת גינה מוצלת לילדים. אז אחרי הריסה האחרונה שהייתה ביולי האחרון, אנחנו החלטנו להתחיל לעבוד כאן ולעשות איזשהו אקט שהוא גם סימבולי מחאתי של לבנות במקום שבו עושים, והתחלנו לבנות את הגן משחקים האלה הזה ביחד עם ישראלים מירושלים, פלסטינים מיריחו ומהסביבה, בעבודה משותפת ולאומית. הצורה שבה המקומיים מגביעים לפה מים, לרוב זה בעזרת מחליות, כאשר קוב מים שאת קונה עולה בסביבות ה7 שקלים, להם פה הוא עולה בסביבות ה25-30 שקל לקוב. צפון הבקעה, אין שם אף מקום שמקבל מים בצורה מסודרת. צינורות המים להתנחלויות עוברים מתחת לאדמה שלהם, אסור להם להשתמש. המים נמצאים מתחת לאדמתם של הפלסטינים, אך הם לא מורשים לקדוח ולשאוב אותם. הקידוחים של מקורות נמצאים מול העיניים שלהם, לראות ולא לטעום מהמים. זה מראה אבסורדי שהמעל פה, שאין לו מים, ופה יש לך ממש 20 מטר ליד את השיבר ואת הקידוח של מקורות. אסור להם להתחבר. התשובה האחרונה שאני יודע שקיבלנו מקורות לגבי נקודה ספציפית, זה שהיא נמצאת בשטח אש ואסור להם להיכנס לשם, מה שגם לא נכון. עובדתית זה לא נכון. היו אנשים שבאופן פרטי פרסו צינורות מאזור B, מנקבות ובריכות פלסטיניות, בצורה מוסדרת עם שעון מים והכל, פרסו צינורות במימון ובעזרה של ארגונים בינלאומיים. ישראל באה ברגע, כלומר רגע לפני ההפעלה, ופשוט תולשת את הצינור. איך היא מסבירה את זה? בנייה בלתי חוקית. כך לדוגמה, בכפר הסמוך אוג'ה נהרסו יומיים לפני ביקור הסולידריות 5 מבנים. התושבים מתגוררים כעת באוהלים שסופקו על ידי ארגונים הומניטריים בינלאומיים וממתינים לכל סיוע אפשרי.